ולא קצר, באו איתי לקחת אבנים ולעשות איתם יצירה. אז עכשיו אני צריכה לצאת מהבית, כי האבנים נמצאים למטה. אז ייקח לנו זמן לרדת, אבל עד אז רק שתדעו שאני נורא אוהבת לעשות יצירות. ולא יודעת, זה מרגיש חופשי. טוב, אז עכשיו אנחנו הולכים לחפש אבנים. אנחנו צריכים אבנים קטנים, אבל אני לא מצאת בשום מקום. עד שכמעט איבדתי תקווה, פתאום ראיתי אור. וזה היה מוזר. נכון? אבל אז חיפשתי וחיפשתי, ולא מצאתי. ווואו, סתכלו איך הירח יפה. טוב, טליה, אל תצחפי. אנחנו כרגע מחפשים אבנים, לא ירחים. ועד שכמעט התייאשתי, אפילו חיפשתי מתחת לאוטו. וסוף סוף, אין צרחוב. אומייגאד! זה אבנים קטנות. ראיתי אותם וישר לקחתי אותם, אחד. ווואו, הם היו מושלמים. עכשיו בוא נעלה איתם למעלה. כמובן שאנחנו נשתמש בכל אחד מהם, כי אנחנו לא רוצים לבזבז דברים מהטבע. בואו נעלה ונתחיל לעשות את היצירה. אני עונה 2-2, לא יודעת, זה מרגיש מגניב. טוב, יאללה, נכנס. בואו נעשה איתם יצירה. אני חושבת לעשות סטייל כזה של סקוויד גיים או משהו. אני נראה לי הולכת לעשות את טאנוס. מי שלא יודע מה זה, שחקן 230, ויש לו שיער סגול מפוזר, וכן, יאללה, בוא נתחיל לעשות את הרקע. אנחנו עכשיו הולכים לצבוע את הרקע בירוק, וכאילו, בגלל שהוא ירוק בעצמו. ולא, הוא ירוק, הג'קט שלו, אנחנו צריכים לעשות את זה בירוק יותר בהיר, שאתם יודעים. אני אראה לכם אחר כך. הכנתי עוד כאלה בעבר, אבל כן, אני לא אראה אותם היום. אני אראה רק אחד מהם. עשיתי אחד של גארד, של שומר, בעבר, אבל עכשיו אני מכינה של פלייר, של שחקן. טוב, אז אני עוד מעט גומרת לצבוע את כל הרקע. זה ממש קשה, כי זה צריך להתייבש, ואתם לא רוצים בטעות לעבור אחד על השני עם זה, כי כן. טוב, סיימתי. עכשיו אנחנו נעשה את הבסיס, ונתחיל לצבוע את הג'קט שלו. זה היה קשה, כי הצבע של הלבן נגמר, אז היינו צריכים ממש לצאת כל השפופרת, ולנסות להתחיל קצת לשפוך ואז למרוח עם הספר. כפי שאתם רואים, זה ממש מלכלך, אבל אין מה לעשות, זה מציאות. טוב, אני גמרתי,